באותו לילה, הכנופיות עברו ממש על ידינו, ואני והדוד זליק. הסתתרנו בשדה טירס, ובמזל לא הרגישו בנו. למחרת בבוקר נתפסנו, את הדוד הרגו וזרקו אותו לבאר. אמא שלי קראו לה קלרה הלד. אחרי זמן קצר של מספר שבועות, אני ואימי היינו בדרך לטרנסניסטריה. אני ילד קטן, אמא מחזיקה אותי ביד, ולה יש על הגב חבילה ענקית, וזה שמיכת פוך. זוכר את המחנה ששוכנו בו, צריף אחד גדול עם מאות, אם לא אלפי יהודים. אמי חלתה בטיפוס, ואני קם בבוקר באחד הימים, ואמי מתה. הייתה לי אמא זמן קצר מאוד. אני מצטער שאני מעלה דמעות. מאותו רגע הפכתי להיות לסרדן מקצועי, להישאר בחיים. ככה עברו עליי 4 שנים, עד שב-44 מצאתי את עצמי ברכבת יתומים, חזרה לרומניה. חייתי בבית יתומים. באביב 45, הרוסים כבשו את העיר בתושן, ברחתי מבית היתומים והגעתי לעליית הנוער דרור. בדרור מתחילה פרשת חיים אחרת לגמרי. 4,500 איש עולים על אונייה שקוראים לה אקזודוס, יציאת אירופה תש"ז. זה המסמך היחידי איתו הגעתי לארץ. התגייסתי ב-18 לאוגוסט 53, ונכנסתי ישר לקורס טייס, הניק לי את הכנפיים, יצחק רבין, ראש מעד. מלחמת ששת הימים, כבוד גדול להיות מפקד טייסת בתקופה הזאת. אני נשוי לצלילה, 56 שנה, יש לי 3 בנות, 5 נכדים ונכדות ונינה אחת. יש לי הרגשה ששיקמתי את עצמי מהאפר.